סרט, אנחנו עושים פה סרט, שמעון. שמעון, תגיד למצלמה שעל זה יש 2 סטייקים, זה עכשיו מתועד. אני פה מרוויח 2 סטייקים זולים. זה לא יעלה לי טיפה בבריאות של הדלקת לראות, אבל גם עם זה נחיה. אני מוכן לעשות כמעט הכל כמו הסטייק הזה טוב. מה אני צריך לעשות? אתה חושב את השני יונה? יאללה, מה עושה? תוסיף תפילה עם ממש לא מים. ונצאת לפה, אני לא יודע מה שאתה עושה, שלא תיפצע לי, אני לא אכנס לעזור לך. Unbelievable. לא, זה משקפיים! יואו, היום ה-11 לראשון 2008 קור אימים. זה ביוטיוב, זה כבר יונה. שמעון בבריכה. זה לא יכול להיות ביוטיוב. רגע שרנק, אם אני נכנס איתך, אתה מוותר לי על הסטייק? לא. אני לא נכנס לסטייק הזה שאתה נכנס, אני אכנס איתך שעוד נצא איתו ליחיד ואתה לא מבקר. למה? אם יש סטייק מיונה, אז זה בסדר, אתה יכול להיכנס. אני בדרך כלל סטייק מיונה, כי יש לי סטייק מיונה, אני קונה ליום. אין מחיר. יושב מאחורה בארגז, ג'ו יהרוג אותי. מה אני מדי? עד השם אני מתלבש, מה? בשמש, איפה אתה? בדיוק, מה השמש? השמש מסתתרת מאחורי עננים. יש שם מלא קרסים. אתה מת. לא נורמלי. תפסו אותו. אלה באים כבר לשמור עליו. יופי כזה.